תנ"ך בייבל היא הדרך המושלמת ללמוד תנ"ך עם האייפון, אייפוד טאץ' או אייפד. תנ"ך בייבל מכיל את הטקסט המלא של 24 ספרי התנ"ך בעברית ואנגלית. הוא גם כולל פירוש רש"י, שניתן להציג מכתב רש"י או מכתב רגיל. אפשר למצוא טקסט דרך פרק ופסוק, או אם אתה לומד חומש, אפשר להגיע לטקסט דרך הפרשה והעלייה. לתנ"ך בייבל יש תצוגה ברורה וקריאה, עם תיאום מלא של ניקוד וטעמי המקרא, וגם הקבלה מתואמת של פסוקים בעברית ואנגלית ופירוש רש"י. בתנ"ך בייבל יש יכולת חיפוש מהירה, שמוצא מילים ופסוקים בכל התנ"ך תוך שניות. אפשר לחפש בעברית או באנגלית, וניתן אפילו לחפש מילים שלמות או חלקי מילים. קל ביותר לשלוח קטע במייל, או אפילו לסמן קטע בשביל עיון עתידי. כמובן, ניתן לראות את הטקסט בתצוגה לאורך או לרוחב. תנ"ך בייבל הוא כלי לימוד מצוין, וניתן להשיג בחנות האפליקציות.